יש יותר מ2 מיליארד ילדים בעולם, אשר נולדים לתרבויות שונות ומגוונות. Mama, I accidentally licked my lipstick. כולנו שווים. מוכנים ל5 דקות תורה? כן! אמא! קצת שקט מצלמים פה! כולם חולמים על עתידם. אבל איך הסביבה בה אנו מגדלים ומחנכים אותם משפיעה על האנשים שהם הופכים להיות? בסדרה זו אנו נתבונן בילדים מכל העולם וברחבי ישראל כדי לחקור את ההורות שלנו. אדם לא להציג לו. די! הלך לי היד. עד כמה אנחנו מעודדים אותם לעצמאות? אנחנו נוסעים לבד באוטובוס. החזקתי לזיוי את היד, זה נתן לי ביטחון. דוריה למפל ופרופסור ענת שושני, פסיכולוגית קלינית ומומחית בינלאומית לפסיכולוגיה חיובית בילדים, מעמידות את הילדים באתגרים מעוררי השראה. הלכתם פעם לפי מפה? כדי לראות למה הם באמת מסוגלים. יש! ניצלנו! ולשאול מה חשוב כשמגדלים ילד במאה ה-21. לא קיבלתי אף זמן! מה זה? בואו נעשה את זה כולם ביחד ונצליח. אנחנו תמיד בסוף! אני רוצה את הפארק מים! זה היה היום הכי טוב בחיי! בפרק הקודם התבוננו במידת העצמאות של הילדים שלנו. ראינו כיצד הם מתמודדים במשימת ניווט ללא ליווי מבוגר. חשבתי שכבר הלך עלינו, נעמוד ונחכה שיעזרו לנו, אבל הצלחנו, הכי מאמץ. ובזכות מה הצלחתם? בזכות עבודת הצוות שלנו, צוות חמד אנחנו. הרגשתי אומץ, גאווה, אותו דבר אני. היום נמשיך לראות אותם מתנהלים בעולם של מבוגרים, ונבדוק באיזו מידה יוכלו לקחת אחריות ולשמור על גבולות. האתגר הראשון יחכה להם בסופר. אתם אוהבים לעשות קניות בסופר? כן, ומרשים לכם לקחת כל מה שאתן רוצות ולשים בעגלה? לא. גם לבד אתם עושים? כן. ברגל הלכתי לבד מהבית שלי לבדו. מה הלכת לקנות? מה היית צריך להביא, אתה זוכר? 1 עד 2. 2 חטיפים הוא הולך לקנות? כן. לך ולא? לא, רק לא. בסופר זה מין כזה בית גדול, גדול, שיש בו מלא דברים. ענקיסטי, שיש בו מלא דברים. זה הזמן לחשוף בפני הילדים את האתגר שלהם. קניות לבד! איך ידעת? יפה מאוד. זה תיק למשימה שלכם. בבקשה, אתם מוזמנים לפתוח אותו ולראות מה יש בו. כסף ומפה? זה כל מה שצריך לקנות. בסיבוב הקניות הראשון ציידנו 2 זוגות אחים ברשימת קניות לארוחת ערב, וכמובן בתקציב. פיצה. רגע, מה עוד יש בפנים? מה עוד יש בתיק? כסף, אני... כמה כסף? 100 שקל יש. רק 100? איך? כסף זה משהו כזה, או שהוא עגול, או שזה שטר, שבהם קונים דברים. ומה זה לקנות? זאתי שלה. אנחנו צריכים לקנות את כל זה, ב100 שקל. את בטוחה ש100 שקל תספיק לכל זה? בכל זאת ננסה, בסדר? אוקיי, אתם מוכנים לצאת למשימה? כן. קדימה, צאו לדרך, שיהיה לכם בהצלחה. פעם ראשונה שהילדים מסתובבים לבד בסופרמרקט, ומעניין לראות האם הם יצליחו להתמודד עם רשימת קניות, ואם בכלל הם יצליחו לעמוד בכל הפיתויים סביבם. והאם הם מבינים מה זה הרעיון המופשט הזה, כסף, מה זה המושג הזה, ואיך אמורים להתנהל איתו. בזמן שהילדים יערכו קניות, הוריהם יצפו בהם מרחוק. ככה, מסויליל. סקרנים לדעת האם הילדים יצמדו לרשימה, חלב. או שיקנאו לפיתויי הסופר. יואו. ליל, בואי נלך לשם. ליל ורייז ממוקדי מטרה, ויוצאים מיד לחפש את הפריט הראשון ברשימה. קודם כל, לחמניות. אדם נתחיל בוא נרוץ. אדם ואיתמר מעדיפים לחקור קודם את הסביבה. אדם, את תרוץ. תעקוב אחריי. אני בן, תהיה בשקט. אדם, לאט. לחמניות הנה. בוא ניקח 1. איפה יש כיס?
כיסים. לא משנה, בוא ניקח יאללה. אבל זה התלכלך. רייז וליל כבר נתקלים בקושי ראשון. הם לא יודעים היכן למצוא שקית להניח בה את הלחמניה. איך נעשה את זה? טוב, מה אתה צריך? בוא נלך לחפש, קדימה. אופס. אם היה שניצל תירס, היינו כבר מוצאים. זה הכי פדיחה, שניצל תירס. אנחנו לא יודעות מה זה שניצל תירס, מה פתאום? יש קיצים עכשיו. בינתיים, ליל ורייז עדיין לא מבינים כיצד לשמור על הלחמניה שהם לקחו. קדימה. אמרנו כיסים, נכון? הנה. הנה, מצא. מה אתה רוצה? אתה רוצה שקית? עכשיו הבנתי פה. כן, שקית, כן. להוציא שקית. שקית, איפה שקית? הנה. שקית, ואז להוציא. תחזיק, משיכה, תחזיק, משיכה. טוב, ליל, מפה, ליל. רגע. יופי, תראי כמה זה נהדר. כי כל בעיה חדשה כזו שהם מצליחים לפתור גורמת להם להרגיש מסוגלים. תוציא. היא נפלה, אז תרים אותה. אבל שירימו מהרצפה... נפלה אחת? אחת נפלה, שירימו אותה. הם לא הרימו? לא, הנה היא שם. אכזבה ראשונה נרשמה על פניהן של האימהות. משנפתרה בעיית השקיות, ליל ורייז ממשיכים לדבוק ברשימה. קורנפלקס. רגע, הם אמרו קורנפלקס, בוא ניקח את זה. בוא ניקח קודם כיס. את יודעת מה? לא צריך כיס. בוא ניקח את זה. ומה אמרנו? פיצה. אבל לא מצאתי פיצה. בוא נלך אולי בגיוון הזה. פיצה עכשיו. רייז. מה, פיצה? פיצה? איפה יש? נכון, פיצה. קורנפלקס, מצאנו אותו, והפיצה מהר קצת. ילדים, יש מבצע מהקורנפלקס, רוצים? הסופר הוא זירה מלאת פיתויים. רצינו לבדוק כיצד הילדים יגיבו כשהדיילת שלנו תנסה לגרום להם לסטות מהרשימה. רוצה לטעום? כן. תיקח מה שאתה רוצה. יש על זה מבצע. לא. שווה. מה זה חינם? כמעט חינם. הטעימות זה בחינם. אני לא יודעת. איזה הכי אתה אוהב? יש גם את העוגיות האלה. יו. גם את המרשמלו? אוקיי. זה השלב שילדים מפסיקים להקשיב לאיתותים של רעב ושובע של הגוף, ומתחילים לאכול בגלל העיניים. כאן זה מתחיל, ואנחנו סוחבים את זה אחר כך עד הבגרות. מה איתך? אתה לא טועה? אני הבכור כאן. אתה הבכור? איך קוראים לך? איתמר. צהובים, אבל הוא בכור. כן, וואי, ממש. הוא לא באמת בכור, גדול ממני בקצת. הנה, נפל לו. בזמן שאדם ואיתמר ממשיכים לנשנש ולקנות גם מה שיש ברשימה, ליל ורייז פוגשים גם הם את דיילת המחירות. חמודים, יש מבצע. רוצים 4 ב-20 על השוקולדים? לא, הכל בסדר, אנחנו לא צריכים. ממוקדים במשימה. זה 4 ב-20, בסדר? אני שמה לכם. זה ממש טעים. אשכרה תחפה להם. לא ראו. אולי זה כל זה לא... מה? הנה, הוא קלט את זה. למה היא שמה לנו את זה? אני מה זה לא אוהב את זה? בצד השני של הסופר, נדמה שהעגלה של אדם ואיתמר קטנה מלהכיל את כל הרצונות שלהם. אני מת על מלון. עוגה! איפה נשים אותה? בוא נשים אותה. בוא נשים... יש רעיון איפה נשים את העוגה. נשים אותה פה. ליל ורייז מתרוצצים בכל הסופר כדי למצוא את דיילת הממתקים. אנחנו לא רוצים. אתם לא אוכלים ממתקים? לא, אנחנו לא אוהבים. תראי לי בידיים כמה את אוהבת שוקולד. כך וכך. היא אמרה ככה. לא, ככה. ככה אוהבת. ואני בכלל... שום דבר. ככה. 0. אנחנו צריכים לאכול לכלבים. למרות המחסור במקום, אדם ואיתמר לא שוכחים גם את צ'וצ'ו, הכלב האהוב שלהם. אנחנו צריכים פסטה. הנה, פסטות.
עכשיו? הכי יקרה הם לקחו. לא, הבסת! שלום. איפה אמא? אנחנו לבד. הילדים מסיימים את הקניות וניגשים לקופה. שם יגלו האם ההחלטות שקיבלו תואמות את התקציב. כמה כסף ההורים שלחו אתכם? יש לנו רק 100 שקל. זה הרבה. אתם תמיד באים לקניות עם אמא ואבא או לבד? אמא ואמא יש לנו. אמא ואמא? ואנחנו לא רגילים ללכת לבד. נראה מה עמד בתקציב. כמה זה יצא? יצא לנו 93, בסדר, מעולה, יש לנו מספיק. ליל ורייז עמדו במשימה, עמדו בתקציב, ואפילו נשארו עם קצת עודף. נכון. אנחנו יכולים לראות שהצבת גבולות או מסגרת, במקרה הזה רשימת הקניות, יכולה לעזור ולעודד את הילדים לאחריות אישית. כמה זה עולה? 160. אוי, לא. על מה תוותרו? אנחנו צריכים לוותר על 60 שקלים. את העוגה להוריד? לא, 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 לא. כן, אדם, כן. להוריד או לא? להוריד. גם את זה. לא, מה היית? אני משתגע. אתה מבין שיש לנו רק 100 שקל? טוב, כמה נשאר לנו? עוד 18 שקלים להוריד. וזה בדיוק הסכום של אוכל כלבים. לא, אדם, לא. זה לצ'וצ'ו, אני אוהב אותו. אני לא יודע. מה תורידו? עוד 18 שקלים. זה בדיוק כל 18. אתה יודע משהו? רוצה להוריד משהו מהרשימה? נראה לי שפיתי עובר תהליך, הוא עוד מעט יגיד... טוב, אנחנו מוכנים. את האוכל לכלבים נוריד? יואו, כן. איזה החלטה. טוב, בוא נוריד. גם אני רציתי אותו לצוצו, אבל אנחנו חייבים. טוב, אז יש לנו... 100. יש לכם 6 שקלים. תודה. לי תחזיקי את זה. טוב. כמה? תודה, לי תשימי את זה פה. לי תשימי את זה פה. פה. שלום! מה שלומכם? בסדר. וואו, איזו ארוחת ערב מעניינת יש לכם. עגלה עמוסה מאוד. תגידו, הציעו לכם משהו בדרך? ניסינו לנו כאן. אולי ממתקים? היה מבצע? אנחנו לא אוכלים חטיפים. מה? אסור לנו לאכול רק ביום שבת. רגע, ומה עם ממתקים ועוגות, קינוח? נפטרנו. נפטרתם מזה? נפטרנו, היינו חייבים. היינו יכולים, ממש שנינו רצינו, אבל... ורציתי לקנות ממנו עוגות ודברים טעימים, אבל לא יכולתי. כי זה לא היה ברשימה. זה עלה יותר מדי. לא חשוב, הכסף חשוב, מים, חמצן, חיים, חברים, משפחה ואבא. אם הייתם צריכים להמציא את ארוחת הערב של החלומות, שאתם מחליטים מה לאכול בה, מה היה? פיצה, שלוקים, פיצה. ו1,000 ממתקים. רשימת הקניות הציבה בפני הילדים גבולות ברורים, גם אם חלקם בחרו לסטות מהם. החלטנו לעלות שלב ולשלוח את הילדים לקניות ללא רשימה כלל, כדי ללמוד משהו על הגבולות הפנימיים שלהם. המשימה שלכן היא להביא ב100 שקלים ארוחת ערב לכל המשפחה. אתן קונות מה שאתן רוצות. אני לא לוקחת ממתקים. אתן חושבות שאתן מוכנות? כן! יאללה, אז צאו לדרך. תחזיק את העגלה. בואי, איך אני רואה אותו מנווט לממתקים. בוא נראה, בוא. מה? צריך ארוחת ערב לא קורה מהבוא. איפה? מה? ביגלה. אמילי וליה משוחררות מהרשימה ומהשגחת הוריהן, ונמשכות כבמטה קסם למסדרון החטיפים. לא, זה לא גלוטן. לא. צריך אוכל אמיתי. שאלה מה זה אוכל? מה נקרא סמוך הזה? מבחן בשבילנו. הרכס שיכול להיות בארוחת ערב. כשאפשר לב ש... יעשו תפריט. טוב, יש לי. בוא ניקח פספסטה. אבל כמה זה עולה? יש מין מדבקה כזאת. אני רוצה לקנות משהו שעולה 7 שקל. יש מדבקה כזאת לבנה שכתוב עליה 7. כמה זה עולה?